הנושרים, מה זה? אני לא מבין למה הקסם הזה לא עובד. זאת אש שהזמנתי במיוחד מטביליסי. כי מכרו לך אש פג תוקף. ויש לי עד הצהריים. בצהריים ליאוז יגיע והכל חייב להיות מוכן פיקס. מי זה ליאוז? אחי הקטן. הוא האח המוצלח. מה זה מוצלח? עילוי. אפילו לינוק הוא ינק יותר טוב ממני. אבל בטח יש משהו שאתה טוב ממנו. ספורט? יש לו ארון מדליות. ציור? הוא מצייר עם הפה. גידול בזיליקום לנשיא? הוא ענק בזה. את יודעת מה הייתי רוצה? פעם אחת לשמוע ממנו שהוא מקנה בי. תביני, רק כשהוא עזב את הארץ התחלתי לחיות, התפתחתי, הקמתי משפחה. וליאוז, אח שלך, יש משפחה? לא, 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 הוא פרפר. אז תבין, המשפחה שלך היא היתרון שיש לך עליו. את חושבת? ברור, ליאור, אם תסתכל על המשפחה שלך באור הנכון, היא תראה לך מושלמת. את צודקת, לילי, את צודקת. איך אני יכול להודות לך? את תוסיף אפס בצ'ק הבא. קורת, את קורת. התכוונתי לזה. אוקיי, אורי, אתה ילד מחונן. אלינורי, את רקדנית מצטיינת. מיקי, את פסיכולוגית ילדים, B-A-M-A בשירות הציבורי. מתוק שלי, אני באמת לא מבינה למה זה טוב. לילי העירה את עיניי שאני יכול להראות אתכם לליאוז כמו שאני רוצה, אז ככה אני רוצה. אבל למה אתה לא יכול פשוט לקבל אותנו כמו שאנחנו? בוודאי שאני מקבל אתכם כמו שאתם. התרגלתי. אבל עכשיו, כשליאוז מגיע, זה באמת, באמת חשוב לי. אוקיי. אורי, גיטרה חדשה? קול! מיקי, מה בא לך לשפץ? ברכיים. סגור. אבא, נראה לך שאני אסכים לזה? חוץ במלדיבים? אז איזו רקדנית אני בדיוק, מודרנית או ג'אז? אוה,